הפעילות הקרקעית בשטח רצועת עזה נמשכת ומתעצמת. כוחות יבשה, אוויר וים פעלו היום בעזה וחיסלו מחבלים רבים. בין עשרות המחבלים שחוסלו בהתקלויות ובירי מהאוויר מפקדים בדרג הטקטי. הדרג הטקטי של החמאס הם אלה שמפקדים על הכוחות בשטח ומכווינים אותם. לצד פעילות כוחות היבשה, אנחנו ממשיכים בתקיפות מסיביות מהאוויר קודם כל לטובת אבטחת הכוחות היבשתיים ואחר כך להשמדת מטרות טרור ותשתיות טרור של ארגון החמאס. הפעולה הקרקעית מורכבת וכוללת סיכונים. אנחנו נעשה הכל מהאוויר, מהים ומהיבשה על מנת להבטיח את ביטחונם של כוחותינו.